שלום, אני מקסים, ואני אראה לכם את האנגרי ברדסים שלי. אם תאהבו, בואו תשמו לייק, כאילו מי לא יודע, אם אוהבים מסמלים, אז... אוקיי, הבאתי לנו את הציפור הראשונה, ציפור הקרח, או איך שאומרים באנגלית, אייסברג. לפי מה שאתם רואים, הוא מוכנת מצבע תכלת, שתי קרבולת, כאילו, שתי גבות ועיניים. כן, וגם את זה. זה קל פשוט עושים קובייה ושמים את העיניים, גבות, עושים ככה עם פלסטלינה ויוצא. קל. אז הציפור הבאה, כן, סליחה. הציפור המהירה. זה מאוד קל לכם, פשוט עושים משולש, לוקחים אדום, עושים לו ככה, עושים נקודה בצבע צהוב, עושים לו ככה, חורים קטנים, מקור, וסיימנו. יש כמה שרוצים להוסיף קרפולת, אבל זה לא כל כך משנה. נראה שיורד גשם. משהו. יש לנו את החזיר הגדול, שזה די קל, פשוט תעשו כדור, תחו לו את הזה, תשימו נקודות שחורות, תשימו עיניים, תיקחו כדור, כדור קטן בצבע אחר או באותו צבע, תשימו לו ותשימו שתי קווים בצבע שחור על האף, ועיניים, סליחה. אחר כך יש לנו את ציפור מפלצת, שהיא לא כל כך מוכנה, היא בעצם דרכו עליה, אבל לא רואים. זה קל, פשוט עושים נקודות, שמים עליה נקודות מצבע אדום חזק יותר, עושים מקור, שמים בתוך הפה קצת שחור, עושים עיניים, עושים כועס, זה אמור להיות קצת מוזר, אבל זה חזיר, ברור שזה מוזר. זה החזירה הבת. למה התרנגולת עברה את הכביש? כדי לברוח מהחזירה. וואו, איזה גשם. הנה הציפור הוורודה, קל להכין. את זה אתם יכולים כבר להבין לבד איך הכנתי את זה, ברור. רק להסתכל על זה. תסתכלו! ועוד לא הראיתי לכם, כן, את החזיר הקטן. מיני חזיר. שלום. איפה אבא שלי? איפה אבא שלי? אני כאן. פקוק. וואו. רגע, סליחה, ציפור שרציתי להראות לכם נפלה. הנה הציפור הרגילה, פושטית, אני לא שווה. תצא. וכמובן באות תוספות קטנות נוספות כמו המקלט. רואים? יש מקום את זה כדי... תהיה לכם הדגמה. ואת הביצים, כמו שאתם רואים, אפשר גם להוציא אותם. אני יודע שהם לא ערוכים בצורה מושלמת, אבל מה לעשות, ככה הם חיים. ואחרון חביב, וגם הכי טוב, המנהיג. המנהיג. כל הציפורים מתפקד. כן, אדרי, איפה כולם? הלכו למסיבת החיות. בסדר. זה קצת יותר קשה, אז אני אסביר איך להכין. דבר ראשון, צריכים לקחת גוש גדול של נייר זכוכית, מגלגלים אותו. אחר כך לוקחים עוד חתיכה, עושים
כדור, אבל בכדור, בצד הזה, זה הכדור, אנחנו עושים לו ככה. ואז מחברים את שניהם עם פלסטלינה, רואים? הנה הכדור שלה, הנה המקור, והנה הכדור הזה. אם תסתכלו, אני יכול להראות לכם. רואים? רגע. נייר זכוכית. רואים? נייר זכוכית. וגם פה, נייר זכוכית. כאן קצת קשה לראות, אבל יש נקודות, אז... ואז נכנסים לפלסטלינה, חשוב לעשות לו את זה, וגם לעשות לו כאן את השיער, וגם לעשות לו את אלה. אין לעשות עיניים כועסות. זהו, כאן הסרטון נגמר. להתראות צופים, ועוד מעט יהיה לי עוד בובות, ועוד דמויות, ומה עוד? להתראות.